טוב, השיעור לעילוי נשמת שמעון פרפרה בן רגינה, נכון? וישראל בן יחיאל. ולעילוי נשמת ישראל בן יחיאל פינקלשטיין. וברך בת זוהרה ולכל המחקרים של מי שלמד בעבורם תורה. ולהבדיל בין החיים לחיים לרפואת ידידי הבן שלמה סומה. טוב, אנחנו נספר לכם סיפור קצר ואחרי זה נגיע לעניין שלשמו נתכנסנו. אני נתבקשתי לפני חודש, נכון? לפני כחודש יצחק כהן ביקש ממני שאם אני מוכן, מורי דודי מבקש שנעשה פה שיעור. יצחק כהן יש להם אזכרה, הם לא יכולים להיות, כבר קיבלו על הראש. אני לא רב, לא יהיו ציפיות, לא תלמיד חכם, אני יהודי שעובד ולומד תורה מתי שאני יכול, ברוך השם, משתדלים. אנחנו מוסרים שיעורים, אתם תשמעו שיעור על פי רעיון של בעל הנתיבות שלום, זה האדמו"ר מסלונים, ככה קראו לו, רבי שולם נוח ברוזובסקי, יש לו תורה מעניינת מאוד, נפטר לפני כ10 שנים בזין בחודש אב. התורות שלו, רבי שולם נוח ברוזובסקי, לא טעיתי, הוא נקרא אדמו"ר מסלונים, והתורות שלו עמוקות ומעניינות מאוד, חלק בענייני חסידות, הרבה דברים תכלס לחיינו אנו ומה אנחנו עושים. ולפני כחודש נתבקשתי לבוא, הסכמתי, ברוך השם עשיתי תנאי, אמרתי לו בתנאי, אתם יודעים שבעניין השני שאני מתעסק, אנחנו יששכר פה איתי, אנחנו מתעסקים בחברה קדישא שעריים. ועד הדקה האחרונה לא היה בטוח שיהיה שיעור, ניסיתי 3 רבנים שיחליפו אותי, לצערנו קיבלנו איזה קריאה, אנחנו באמצע, נוצר חלון של זמן, מורי דודי אמר, יש בורא, הבורא סידר שהעניינים יתעכבו, מפה אנחנו הולכים ממש להלוויה, מחכים עוד במקום אחר. אז אנחנו באמצע החלפנו חולצה לכבד את העניינים, והשם יסייע בעדנו שבעזרת השם הדברים ימצאו חן ויעשו פירות בעזרת השם. אמן. אני, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל יעזור. אמן. אני אגיד לכם רעיון, אני באתי עם רעיון בפרקי אבות, אני מאמין שלא כולם מכירים, ומי שמכיר ישמח גם כן. ישנה משנה בפרק שני באבות, אמן. היה תנא, בזמן התנאים בית המקדש השני, אם אני לא טועה, רבי יוחנן בן זכאי. היו לו הרבה תלמידים, והיו לו 5 תלמידים גדולים מאוד. היו לו 5 תלמידים. המשנה אומרת, אמר להם, צאו ראו איזוהי דרך טובה שידבק בה האדם. רבי אליעזר אומר עין טובה, רבי יהושע אומר חבר טוב, רבי יוסי אומר שכן טוב, רבי שמעון אומר הרואה את הנולד, רבי אלעזר אומר לב טוב. אמר להם, רואה אני את דברי אלעזר בן ערך בדבריכם, שבכלל דבריו דבריכם. נסביר. רבן יוחנן בן זכאי היה מגדולי החכמים. גדולי החכמים, הגמרא במסכת ברכות אומרת, 80 תלמידים היו לו להלל הזקן. לא במסכת ברכות, סליחה, מסכת בבא מציעא. הגמרא אומרת 80 תלמידים היו לו להלל הזקן. 20 מהם גדולים ראויים שיקרא להם הים כמו משה, 20 מהם ראויים שתעמוד להם חמה כמו יהושע שמש בגבעון דום, 30 מהם בינוניים. הם בינוניים. מה הבינוניים? גדול שבבינוניים רבי יונתן בן עוזיאל, קטן שבהם רבי יוחנן בן זכאי. רק מפה להבין מה זה רבי יוחנן בן זכאי, זה לא פשוט. 5 תלמידים גדולים, תנאים גדולים במדרגותיהם, היו לומדים אצלו. והוא אומר להם, תשמעו, אתם אנשים גדולים. אתם אנשים גדולים. אף על פי כן, התורה לא בשמיים. מה שניתנה תורה, תכלס ניתנה תורה לבני אדם פה, אנחנו חיים יום יום, הולכים לעבודה, חוזרים, הולכים לשיעור, וכן הלאה, על זו הדרך. סך הכל האדם חי חיים, עד שהוא מגיע אליי לאוטו הכחול בחוץ. אז הוא חי חיים, מה הוא צריך לעשות בחיים? איך אתה חי את החיים? מה אתה עושה? איזה בחירות אתה עושה? האדם הוא כל הזמן עושה מלאכת בורר, כל הזמן בורר בין טוב לרע. וכן הלאה, על זו הדרך. איך אתה חי את החיים? התנא אומר להם דבר גדול, אתם מדרגה גדולה מאוד יש לכם, אין שאלה על תנאים אם הם גדולים או קטנים, זה לא עכשיו אני יכול לדבר על זה כמה ימים. אתם ודאי שאתם אנשים גדולים, מה הוא אומר להם? צאו ראו, תראו איזה לשון. מה זה צאו ראו?
אומר להם, תצאו מהמדרגה שלכם, אתם שאתם אנשים גדולים. אתם אנשים גדולים זה ודאי, אבל תצאו רגע מהמעמד שלכם הגדול. וראו איזוהי דרך טובה שידבק בה האדם. בתחילת הפרק נאמר איזוהי דרך ישרה שיעבור לו האדם. כל שהיא תפארת לעושיה ותפארת לו מן האדם. פה נאמר איזוהי דרך טובה שידבק בה האדם. מה זה ידבק? מה זה דבק? מגע? איזה דבק? מה ידבק? מה קשור ידבק? קרוב. אז קודם כל הרב שואל, הוא אומר, הנה רבן יוחנן בן זכאי, מגדולי חכמי ישראל, שמסרו את התורה מדור לדור, 5 תלמידיו, ארזי הלבנון, אדירי התורה. ובוודאי שבדברים שהוא אומר להם, יש פה איזושהי כוונה עליונה, לא דברים פשוטים עכשיו. בא להגיד להם איזה מדרגה, בואו נעשה איזה נפקא מינה. נפקא מינה זה מה יוצא מזה. בואו נראה מה אפשר ללמוד. והוא נתכוון תכלס להגיד להם בלשון שלנו, להורות דרך ליהודי, איך ללכת בחיים. מה אתם חושבים? אתם אנשים גדולים מאוד, אף על פי שאתם אנשים גדולים, זה לא חוכמה. הדברים הכי מסובכים ביהדות, והכי מסובכים בחיים, בסוף הם הדברים הכי פשוטים. דבר הכי קשה, הכי מסובך, גם כן בתורות פנימיות ביהדות, הכי מסובך בסוף זה הכי פשוט. זה כל כך פשוט עד כדי כך שזה מסובך. אז אתם אנשים גדולים, ממרום מקומכם שאתם כאלה גדולים, תגידו מה דעתכם אתם שאתם גדולים, איך אתם רואים את החיים? לא דומה אדם שנמצא פה למטה לאדם שנמצא עכשיו במגדלים האלה המרגיזים בכניסה לרחובות. שדה הראייה שלו יותר גדול, נכון? אתה רואה אותה מכל מקום בעיר. אספר סיפור. יש מעשה, ברב מרדכי אליהו, זכר צדיק קדוש לברכה. הוא, בניגוד לרבנים אחרים, היה יורד די לשטח, די לעם. יש סדרה של 5 ספרים, תקראים אביהם של ישראל. מאוד מעניין, מלא סיפורים מאנשים שחיים פה בדור. לראות מה זה כוחם של תלמידי חכמים. לא ספר סיפורי מופתים עכשיו, הזיז את זה לזה מפה לפה. יש נפקא מינה ללמוד. מה אתה לומד? אם תלמיד חכם כזה גדול, הקדוש ברוך הוא נותן לו כוחות להזיז דברים בטבע. מה? בגלל מה? בגלל שהוא יפה? בגלל שהוא נחמד? בגלל שיש לו גלימה? מכוח התורה שיש בו, התורה נותנת כוח לאדם לעשות דברים. אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. כל העולם הזה סובב על מה? על התורה. לימוד התורה, שאתם פה עכשיו, אנשים כמונו, אנשים פשוטים, אנחנו עכשיו לא מי יודע מה, אנשים פשוטים עוצרים את החיים, באים פה, משתדלים, מי שמשתדל בדבר הגדול הזה עושים מערב ראש חודש, מביאים מישהו, מתאמצים, זה בסוף רואים את השולחן ערוך, מסודר, לא יודעים כמה מאמץ יש לפני זה, לא כולם יודעים. אז משקיעים מחשבה ומאמץ ודואגים שיהיו אנשים, שיהיה מכובד, וטורחים האנשים שבאים, כל אחד עושה פה דבר גדול, עוצר את החיים שלו, רגע, אני בא לשמוע תורה. אפילו ממני שאני איש רגיל, מה לעשות? אז מה העניין? בכוח התורה, אם לא בריתי יומם ולילה, בריתי זה התורה. חוקות שמיים וארץ לא שמתי, העולם לא יעמוד. מאוד פשוט, פשוט מאוד. אז פעם אחת הוא היה בסיור בשדה תעופה בבן גוריון. עכשיו אתם יודעים, בשדה תעופה בבן גוריון יש מגדלי טיסה, פקחי טיסה, יש מקצוע, פקח טיסה. קיצור, אחד המנהלים, היה לו הרבה שאלות ככה, זה שאל שאלה מכעיסה כזה, או היה לו שאלה, לא מכעיסה, היה לו שאלה, והרב היה לו סבלנות. הוא אומר לו, כבוד הרב, מה זה כל דבר צריך לשאול את הרב? למה צריך לשאול את הרב? מה ההבדל בין רב ובין אדם רגיל וזה? והרב התחיל לענות לו, הוא אומר לו, תשמע, תדע לך, הרב לומד הרבה תורה, יש לו ראייה יותר רחבה. אתם יודעים, אדם צריך ללכת לרב שמכיר אותו, שיודע מי הוא, ההלכה נפסקת לפי המציאות. נזוז רגע מהעניין הזה. אתם יודעים, בגמרא כל מחלוקת, סוגיה שלא נגמר מסתדרת, כתוב תיקו. נכון? תיקו, מה זה תיקו? ראשי תיבות? תשבי, יתרץ, קושיות ובעיות. מי זה תשבי? אליהו הנביא, אליהו תשבי. למה תשבי? למה לא רשב"י? למה לא משה רבנו? למה? אומר בעל הקדושת לוי, רבי לוי יצחק מברדיצ'ב. רק להגיד את השם שלו זה כבר סגולה. רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, סנגורם של ישראל, יש לו ספר נקרא בעל הקדושת לוי. הוא אומר רעיון שמה שמעתי. למה אליהו? ההלכה נקראת ההלכה, היא הולכת עם האדם, לא נגד, ליד האדם. החיים הולכים, דינמיים, זזים כל הזמן. אז הולכים עם האדם. צריך להכיר את המציאות על מנת לפסוק את ההלכה. זה לא שההלכה שונה. המציאות משתנה, הרב צריך להתאים את ההלכה למציאות שבה האדם השואל נמצא. אז הרב מסביר לאותו מנהל ששואל למה הולך לרב, אומר לו לרב יש, אני צועק או שאתם... זה גמור, אז הוא אומר לו,
לרב יש שדה ראייה רחב יותר, בנעימות, לדעת, מכיר, לומד יותר, מקיף יותר חומר, הוא יודע יותר דברים, אז הוא עונה. לא קיבל את דעתו. לא, גם אדם רגיל רואה, גם אדם זה, אומר לו, טוב, בסדר. לא אהבנו, לא קרה כלום. עניתי לכם למה אליהו? לא עניתי. אליהו, תשבי, תרץ קושיות ובעיות, למה דווקא אליהו ולא משה רבנו ולא אף אחד? אליהו הנביא חי, לא מת, נכון? אנחנו מאמינים, אליהו הנביא חי, בא מלמד תורה לגדולי הדור, כל תורתו של הארי הקדוש, שמחר זה ההילולה שלו, נכון? אם אני זוכר ראש חודש אב, כל תורתו של הארי הקדוש מאליהו. אז למה דווקא תשבי? למה אליהו? מכיוון שאליהו לא נפטר, אליהו מכיר את המציאות. ועל ידי שאליהו מכיר את המציאות בכל דור ודור, הוא יתרץ את כל הקושיות והבעיות, כי יש לו את הכוח מצד שהוא מכיר את המציאות. זה אחת. נחזור לפקח טיסה, לא יישאר לכם חור בסיפור. אז הפקח, המנהל הזה, שואל שאלות, אמר לו הרב, טוב, בסדר. מגיעים ליד המגדל פיקוח. המגדל פיקוח זה בגובה כמה? 15 קומות? משהו כזה? 15 מטר או יותר? משהו כזה גבוה. 35. כמה? 35, ידעתי שמישהו פה מתעשייה אווירית. 35. עולים למעלה. אומר לו הרב אליהו, אומר להם, מה זה? אז הם אומרים לו, זה מגדל הפיקוח. מה זה מגדל פיקוח? אומר לו, תראה, בשדה התעופה יש כמה מסלולים, כמה נתיבים, והפקח טיסה רואה מהגובה ומהמקמים, יש לו ראייה. אז הרב אומר לו, למה צריך פקח טיסה? כל מטוס רואה את המסלול, הנחת, מה הבעיה? הוא אומר לו, מנהל, מה השתגעת הרב? מה קרה לך? יהיה פה בלגן, איך יכול להיות? הוא לא רואה אותו. אומר לו, תשמענה אוזניך מה שפיך מדבר. אם אתה אומר שבשביל להנחית מטוס צריך פקח טיסה, מכיוון של פקח הטיסה יש שדה ראייה רחב יותר, אז אתה מבין למה צריך רב. לרב יש שדה ראייה. מה זה שדה ראייה? כל התורה שהרב למד, משנה, פוסקים, ראשונים, אחרונים, גמרא וכן הלאה, אז הוא לוקח ועושה מכלול של כל הדברים. רב לא עונה לך תשובה, בא לו, הוא מצא בגוגל. מלומד, עונה לך תשובה מתוך כוח התורה, מתוך הלימוד תורה שלו, הוא עונה לך תשובה, אתה מקבל תשובה שמתאימה לאדם השואל. לא חוכמה, אדם כל פעם ילך יחפש לו רב אחר. עשה לך רב, ויסתלק מן הספק. עשה לך רב, וקנה לך חבר. אדם צריך שיהיה לו רב קבוע. מה, אתה כל פעם הולך לפלוני, לאלמוני, לשלמוני. כל אחד מוצא לו מישהו, אם תחפש, תמיד תמצא מישהו שיתיר לך. אפשר למצוא הכל. אז האדם צריך עיניו בראשו. אז ענינו למה צריך, בכלליות, דיברנו על מה הראייה, היקף הראייה, מקביל לפקח טיסה. אז הוא אומר להם, איך זה קשור הסיפורים שלי לפה? אתם אנשים גדולים, תנאים, התורה מונחת אצלכם בראש, הם היו פטורים מן התפילה. תורתם אומנותם באמת, לא סיסמה. כל הזמן לומדים, היו לומדים מרכבות של אש מסביב. אז אתם אנשים גדולים, תגידו לנו, לאנשים הפשוטים, תצאו מהמדרגה הענקית שלכם הזאת. תגידו לנו, אנשים מרגילים, איזוהי דרך טובה שידבק באדם. מה זה ידבק באדם? הרמח"ל אומר במסילת ישרים, תכלית ביאת האדם לעולם, להתענג על השם וליהנות מזיו שכינתו. אדם צריך להתענג על השם וליהנות מזיו השכינה. אם אדם, מה שנקרא, מה זה דבוק בשם? אתם הולכים לרב גדול, באמת גדול. אני, לפני כשנה, נפטר מורנו הרב זצ"ל, רבי אלעזר, זכר צדיק וקדוש לברכה. היינו רואים את הרב, מה זה הרב? אור לבן לא רואה אור שמש. מה זה סדר היום שלא רק שמענו השנה, אתה מקבל שכר חורף. מהבוקר עד 4, מ-4 אחרי צהריים עד 4 לפנות בוקר לקבל קהל, ב-4 ללכת הביתה לטבול האלומית ובבית, ב-5 תפילה בנץ בוותיקין כרגיל, אחרי תפילה לימוד עם חברותה עד שעה 3, בשעה 3 כוס קפה אם הוא לא בצום, בשעה 4 ומשהו נכנס לנוח על הכיסא שעה ומשהו ולקבלת קהל. איך אפשר ככה? אני לא יודע. אני ראיתי בעיניי מה זה צדיק וקדוש, היינו קרובים לרב, ברוך השם זכינו מספר שנים, לא מעט. ואתה רואה מה זה כוח של תורה, כמה אנשים באים, כמה צרות יש לעם ישראל, באים לבכות, יוצאים מחייכים. כמה הולכים וחוזרים, אתה רואה כוח של תורה, לא משחקים, כוח של תורה. מי שאדם רוצה להתברך ילך לרבנים אמיתיים, לא יחפש לו כל מיני קוסמים. הרבה קוסמים יש בשוק, הם מגדלים זקן, זה נוח. לפי התעריף תדע מי קוסם ומי לא קוסם. עוד מעט כל הקסמים יתהפכו עליהם בעזרת השם. משגעים את האנשים. אז אנחנו צריכים לחזור לתורה. לעניין שלנו, כל אחד כפי כוחו, יש לנו פרקי אבות, מתווים לנו את הדרך. נתחיל. אז מה אומר התנא הראשון? רבי אליעזר אומר, עין טובה. מה זה עין טובה? עין רעה כולם יודעים, כולם מפחדים גם. אבל מה זה עין טובה? עין טובה זה מדרגה בבחינה של אדם שרואה הכל לטוב. יש לי עבודה, זה טוב. הלוואי ונהיה ככה. תראו, אנחנו מדברים פה עכשיו על מדרגות
שהן מדרגות גבוהות באמונה ובעבודת השם. אבל כשאדם רוצה ללמוד, כמו בצבא, שהיינו עושים תרגיל כדי לכבוש יעד של מחלקה, היינו עושים תרגיל פלוגה. מחלקה עושה תרגיל יותר, תמיד מותחים את הגודל על מנת שאדם, איך קשה באימונים, קל בקרב. גם באמונה, אם אני אסתכל אחורה למישהו נמוך ממני ואגיד מצבי עוד טוב, אז אני לא זזתי לשום מקום. מי שלא זז לשום מקום דורך במקום, הוא לא דורך במקום, הוא הולך אחורה. כשאתה דורך במקום, החיים, הכל מתקדם, נמצא שאתה מאחורה. אז אתה תמיד תצטרך להסתכל, לשאוף גבוה, לא לשאוף נמוך. אם תשווה את עצמך לחמור, אתה מצוין. אבל תשווה את עצמך לחכם שבדור, נכון? אתה לא במדרגה שלו, אבל יש לך רצון, יש לך כיסופים. את זה הקודש ברוך הוא עושה בחשבון שלו. רבי זושה מהנפולי היה אומר, אני לא מפחד שכשאני אמות, ישאלו אותי בשמיים, זושה, למה לא היית רבי עקיבא? אני מפחד שבשמיים ישאלו אותי, זושה, למה לא היית זושה? קראו לו רבי משולם זוסיה, אז קראו לו זושה. אז אני מפחד שלא יגידו לי, למה אתה לא היית משה רבנו? זה לא העניין. כל אחד מאיתנו יש לו מסלול חיים שהוא צריך לעבור אותו, הוא לא מכיר אותו, הוא לא יודע אותו, זה לא חוכמה. כל אדם עובר ניסיונות, החכמים מסבירים כשם שאמרו אלה מסעי בני ישראל, ככה מסעות שהאדם עובר מיום שהוא יוצא מבטן אמו, יש מי שאומר עוד לפני, עד שאוטובוס עומד לרשות המלווים. אז האדם עובר הרבה תחנות בחיים. האדם עובר הרבה תחנות. מה החלטת? מה עשית? הרמח"ל מסביר, יש לו ספר דרך השם. כל בחירה שאתה עושה, משנה את הדברים העליונים הרוחניים בשמיים. תסביר, אנחנו מדברים מילים פשוטות. אם משהו לא ברור, תעצרו אותי. אז במילים פשוטות, מה שאתה עושה, ישנו איזשהו יחס, יש קשר כל הזמן בינך לבין העולמות העליונים. כל הזמן. סבא שלי, ז"ל, היה אומר, היה לו אמרה קבועה, תעשה טוב, תמצא טוב, פשוט. אז אתה צריך לשאוף לכיוון של הגדולים, היו פה זקנים, יש עדיין כמה, אבל הדור מתמעט. אתה רואה אנשים כאלה, באמת ברי אוריין, תלמידי חכמים, יהודי של פעם. תסתכל ככה תהיה, לא כמו השטויות שיש לנו היום. אתה צריך להסתכל על אמת, מה זה אמת? איזה דרך שידבק באדם, ידבק מלשון דבקות בשם, איזה דרך שתלך, תוביל אותך לדבקות בשם. כאשר האדם יגיע לדבקות בשם, לא יהיה חסר לו כלום. דוד המלך אומר, אחת שאלתי מאת השם, אותה אבקש. שבתי בבית השם, כל ימי חיי. מה הוא מבקש? יכול לבקש הכל. קדילק, פונטיאק, מגדלי עזריאלי, קניון, מה שאתה רוצה, נכון? לא, לא, לא. טוב, מה אתה מבקש? שבתי בבית השם כל ימי חיי. מה זה שבתי בבית השם כל ימי חיי? אני רוצה רשות כניסה באופן קבוע. הכי טוב, מה יותר טוב להיות? בן של המלך או עבד? מי יותר קרוב למלך? העבד. הבן נכנס שאבא שלו קורא לו, העבד המשמש בקודש קוראים לזה היום, ומתי שהוא צריך נכנס. המעשה בגמרא עם רבי יוחנן ורבי חנינא בן דוסה, שאומר לו, תתפלל עליי שאני אבריא. תתפלל עליו ועבריא. אומרת לו אשתו של רבי יוחנן, מה? וכי הוא גדול ממך? אמר לה, לא שהוא גדול ממני, שאני כמו שר לפני המלך, והוא כעבד לפני רבו, שהוא נכנס ויוצא מתי שהוא רוצה. אז הוא התפילה שלו נכנסת. איזוהי דרך שידבק באדם. עין טובה. עין טובה זה אדם שרואה הכל טוב. אני בריא טוב, קצת לא מרגיש טוב, גם טוב. למה? אם לא תרגיש לא טוב, לא תעצור. אתה צריך לקבל אמברקס. למה? מה זה כאב בברך? אם הברך לא תכאב, אתה תלך עד שהיא תישבר. מסבירים בתורות מסוימות שכאב זה דבר טוב, זה מאותת לך, תעמוד רגע. תסתכל מה קורה איתך, אם אתה לא מקבל בומבה, לפעמים זה זץ קטן, לפעמים זה בומבה רצינית. אם אתה לא מקבל איזה טרק, אתה לא עוצר. אנחנו כל הזמן דוהרים, רצים קדימה. אז הוא אומר עין טובה. עין טובה זה הסתכלות טובה. כל דבר שאני רואה זה טוב. כל דבר אתה הופך אותו לטוב. איך אתה מסדר את העניינים שיהיה לך תמיד טוב. והוא רוצה שהם ייתנו כלים לכלל ישראל, כמו שהסברנו, שיהיה כלים לכלל ישראל, על מנת שהם יוכלו להשתמש ולעבוד עם הכלים האלה. ולכן הוא קורא לדרך הזאת היא דרך טובה, כי הדבקות בהשם היא תכלית הטוב. וזה גם הפירוש במאמר הכתוב על ארץ ישראל. טובה הארץ? מאוד מאוד. הארץ היא טובה, שארץ ישראל מסוגלת להשיג בדבקות בשם. שהיא ארץ השם עיני השם אלוהיך בה, מראשית שנה, מורי דודי, אני בפסוקים חלש, איפה אתה ברחת? עד אחרית שנה. אמטר השמיים, תשתה מים, נכון? הארץ אשר עיני השם אלוהיך בה, השם מסתכל על ארץ ישראל, כמה שקשה לנו היום, כל אחד מאיתנו יש לו חבילה, גם הצעירים, גם הזקנים. כל אחד נושא מסע, אין אחד בלי. שזה מעשה פעם מאיזה מלך, באיזשהו מקום מסוים, התלוננו יותר מדי התושבים. אמר להם מחר בבוקר, בכיכר העיר, כל אחד יבוא עם פתק ועט,
לבוא לכיכר העיר, אני פותר לכולם את כל הבעיות מחר. כולם מגיעים בשעה הנכונה, אומר להם, טוב, כל אחד יכתוב עכשיו את הבעיה שיש לו על הפתק. כל אחד כתב את הפתק, זה בא, עוד דקה, הכל נגמר. אמר להם עכשיו כולם לרוץ לשים בחבית, כולם הלכו שמו בחבית. אמר להם עכשיו כל אחד ילך יבחר לו פתק, כל אחד רץ לקח את הפתק שלו, תעזוב אותי, זה הבעיות שלי, אני אסתדר איתה. אין, כל זה שלי אני כבר רגיל, אין אדם בלי מסע, אדם לעמל יולד, אין מה לעשות, עשיית מצוות לשמן, עמל עשיית מצוות לשמן, אדם לעמל יולד. אז כל אחד, אמרנו שעל ידי עין טובה אפשר להשיג את התכלית של דבקות בשם. אם אתה תראה את הכל לטוב, תהפוך את הכל לטוב, תשמח במה שיש לך, אתה תהיה אדם מאושר. המשנה אומרת במקום אחר, זהו עשיר, שמח בחלקו. למה את לא אומרת, זהו עשיר רבי אלעזר בן חרסון, שאבא שלו השאיר לו 1000 אוניות בים, 1000 עיירות, איזה עשיר אדיר. למה? כי אדם כזה, אפילו שיהיה לו חצי עולם, והוא כל דבר רעב, בגיל הוא לא מספיק לו, והבוטנים לא טוב, זה לא טוב, זה לא... הכל שלך, העיר שלך, אנחנו שלך. אין לו שלוות נפש. צריך שיהיה לך עין טובה, זה מה שיש לי, ברוך השם, טוב. אני שמח בקצת גילוי, חתיכת בירה, שלום עליכם. טוב לי. אז זה עין טובה, זה מדרגה טובה. אז זה לא רק באוכל, בעבודת השם שלך, בילדים, בבית, באישה, בכל מה שעובר על האדם, עין טובה. אז זה מה שאומר התנא הראשון, רבי אליעזר, אומר ככה, עין טובה. רבי יהושע אומר, חבר טוב. איזה דרך שידבק באדם? מורי דודי, חבר טוב. למה חבר טוב? חבר טוב שמדובר עליו פה, זה אדם שמקושר, חבר שלך, אבל מקושר, קשור לרבנים, לתלמידי חכמים, קשור לתורה. אדם כזה כשהוא חבר שלך, תמיד יכול להשפיע עליך טוב. אתה בא, אדם תמיד מה? את הסודות שלו הגדולים גלה לאשתו ולחבר הכי קרוב שלו. לפעמים אדם נעזר בחבר, איך הוא פותר לו, מראה לו זווית, אתה תמיד מדבר עם אדם לראות זווית שלא ראית. אז החבר הטוב הזה תמיד מראה לו את הדברים שהוא לא רואה. אז מה זה החבר הטוב שאמרנו, אם הוא דבוק לרבנים, לתלמידי חכמים, דבוק בתורה, אז כל דבר הוא יפרש לו לכיוון של תורה. השיחות שלו איתו יחזקו את אותו אדם, לא יוריד אותו, לא ידכא אותו, לא הכל לטובה, השם עושה ככה, אתה לא יודע, הרי אם כל אדם איתנו, כל אחד, אם נהיה גברים אמיתיים, ונסתכל על החיים שלנו, נרים רגע אמברקס, ותיקח את החיים שלך ברגרסיה, תסתכל אחורה, מה עברת? כמה קשיים היה לך? באותו רגע של הקושי רצית לזרוק את הכל, רצית לבעוט בכל, קשה לך, מה אין? זה מציאות שכל אחד מכיר אותה, אדם עובר משברים, יש פה אנשים שאני מכיר, אני יודע, אדם עובר משברים, משתגע, אבל עוברות כמה שנים, כשאני הייתי הולך לרב, והייתי בא בוכה לו, אני אומר לכם, הייתי בוכה לרב, הרב שלי, הייתי בוכה לו, כותב לו פתק, מדבר איתו, זכיתי לדבר איתו, הייתי לו הרב ככה, וזה העניין, מה יעשה? היא עונה לי תשובה שלא הייתי מבין אותה, אבל עוברת שנה, שנה וחצי, אני מסתכל, מה? איך? לפני שנה וחצי, איך הוא ראה את זה עכשיו? זה כוח של תורה. אתה לא מבין, אנחנו אנשים קטנים, פשוטים, אתה רואה עד איפה שהעיניים שלך רואות. אתה הולך למישהו גדול ממך, הוא מסתכל, הוא רואה, אל תדאג, הקושי הזה נכון עכשיו, אבל אתה צריך לעבור אותו, ומה שלא הורג, מחשל, ואתה תתקדם קדימה, והקושי הזה יעבור, ואתה תראה שאתה תצא מחושל יותר, יהיה לך כלים להתמודד יותר, יהיה לך אמונה יותר, השם ישפיע עליך טובה יותר, כל אחד עובר ניסיונות. תסתכל על החיים שלך אחורה, קח את המשברים שלך, קח לאן הגעת, ותעשה את החשבון. תעשה את החשבון, כמה שמחה יהיה לך. תראה באמת, באותו רגע, תהיה עם יד על הלב, היה לי קשה. באמת עברתי דברים קשים. השם ניסית אותי, והבאת עליי, ולא הבנתי, ולא ראיתי, וכן הלאה. אבל פתאום עברות השנים, אוי, אתה יודע מה, זה היה לטובה. זרקו אותי מהמקום העבודה, התעצבנתי, והרדתי, לא עבדתי חצי שנה, שנה. פתאום הגעתי לאיזה מקום, ושם התקדמת, והתעלית, והתעשית, והכל. אז מה, זה טוב או לא טוב שזרקו אותך מההוא שהיית מרגיש בטוח? אבל אתה לא מבין. אז אם תיקח את הכל, ותהיה כמו נחום איש גמזו, תגיד, גמזו לטובה. או שתהיה כמו רבי עקיבא, תגיד, מה דעביד רחמנה לתו עביד. מה ההבדל בין נחום איש גמזו לרבי עקיבא? נחום איש גמזו הפך את המציאות לטוב. רבי עקיבא אמר, מה דעביד רחמנה לתו עביד, הטוב עוד יתגלה. נחום איש גמזו הפך את זה עכשיו, זה טוב. שמו לי, אתם מכירים את הסיפור, נכון? עם העפר בזה, בעתיק, נכון? שמו לו עפר בתיק, אמר גם זה לטובה. מה טוב? אתה הולך לפגוש מלך, לסנגר על עם ישראל, יש לך כולה 5-6 קילו קוורץ, זה יכול להיות טוב לשלמה, יעשו עם זה בלטות, מה זה טוב? מה תעשה עם זה?
גמזו לטובה. איך גמזו לטובה? אל תדאג, בא אליהו הנביא, אמר למלך, אתה יודע, זה חול מיוחד מאברהם אבינו, זה לא קוורץ פשוט, זה כל אחד הופך להיות טיל טומהוק, קח אותו, יש לנו פה מלחמה, זרוק אותו, תראה. חול, איך יכול להיות? לקח את החול, זורק, מנצח את המלחמה, כל האבנים הופכות להיות אבנים רוחניות, טילי טומהוק, ללא השקעה, לא צריכים לפתח, לא שום דבר, לא כיפת ברזל, לא כלום. תח, נגמר. תמלאו לו את התיק, אבנים ומרגליות. אותו אחד שעשה לו את התרגיל, אמר, רגע, אני גנבתי לו יהלומים, זה החול מאצלי מהחצר. אז מה, החול שלי החצר מצוין, הרס את הבית, לקח שופל, 2 סמי טריילרים, מגיע למלך, אומר לו, אדוני המלך, זה החול שלי, מהחצר שלי, זה קוורץ מיוחד, טילי טומהוק, הנה קח. אמר, כן, בוא נראה. לקחו, זרקו, החול חזר לעיניים, אמר תתיזו את ראשו. נחומיש גמזו הפך את החול, הגמרא מספרת סיפור, הפך את החול לכלי מלחמה. אם אתה הופך את מה שיש לך לטוב, זה נותן לאדם כלים להתמודד. תגיד את המציאות, תשתדל לראות בעין טובה. אתה לא רואה בעין טובה, חפש חבר טוב. חבר טוב מראה לך את הדברים, זה בחינה של חבר טוב. אחרי זה המדרגה הבאה שיש, הוא אומר שכן טוב. מה זה שכן טוב? סופר, שכן טוב זה גם נמצא כל הזמן לידך, נכון? אז זה אדם טוב. גם ערק, הוא לא מביא תקופה עונה. אז האדם, שכן טוב נמצא ליד האדם כל הזמן. מה ההבדל בין חבר טוב לשכן טוב? שכן טוב נמצא ליד האדם כל הזמן, במשברים, בשמחות, לפעמים שבת חתן, לפעמים סוכת אבלים לא עלינו, מה לעשות? אלו החיים הם דינמיים, הם זזים. השכן הטוב שנמצא ליד האדם, תמיד יש בכוחו לעודד אותו, לתמוך בו, גם בזמנים הקשים, גם בזמנים שלא תמיד הכי נוח. ועל ידי זה שיש דיבוק של חברים ודיבוק והתחברות בשכן טוב, מתקרבים ביחד אל השם. אני בטוח בעזרת השם, שהתפללתי לשם, שהשיחה ככה תיפול על אוזניים שומעות והדברים יעשו פירות גם עליי. רבי ישראל מסלנט אומר, מצווה לדבר בפני 1000 איש, ואפילו ישפיע על איש אחד, ואפילו האיש האחד הזה זה הוא בעצמו. אז כל פעם אני אומר, על מה אני אשפיע על עצמי? אתה מדבר דברים גדולים. שהדברים ייכנסו אליך גם כן מהאוזן, לא ייסעו קדימה, גם יעשו סיבוב יותר לאוזן שלך, וייכנסו פנימה. תשמע מה שאתה אומר, והתורה שמדבר בעל הנתיבות שלום. מה הוא אומר לך? תסתכל, אף פעם לא חשבתי על המשנה הזאת. כולם מכירים את המשנה הזאת. אף פעם לא חשבנו ככה, מה המשמעות של עין טובה, זה ראייה כזאת טובה. אף פעם לא חשבתי שמשמעות של חבר טוב זה אדם שצריך להיות קצת קשור בתורה ומצוות, קשור ברבנים, מקורב לתורה, ועל ידי שיחות איתו אתה גם כן מתקרב. אנחנו יודעים כמה אחד איש את רעהו אחים יעזורו, כמה התמיכה הזאת ההדדית, בייחוד פה בשכונה, ברוך השם, אני כל פעם מתפעל מהעניין הזה, שהשכונה הזאת פה, שכונת אפרים, שיכון ותיקים, איך ברוך השם, בלי עין רעה, איך קשורים אחד בשני. כאן אני רואה את זה מהצד שלנו כשאנחנו מגיעים מהצד הלא נעים, ובצד הלא נעים אתה רואה זה בא וזה בא וזה בא ותומכים ועוזרים אחד בשני. גם כשאתה בא פה ברוך השם אתה רואה זה בא וזה בא, יש דיבוק חברים, זה לא דבר פשוט. זה לא דבר פשוט שככה ברוך השם יש אהבה ואחווה שלום ורעות. יש את דודי כהן. ברוך השם, אתם צריכים לברך אותו, אני אשתה בינתיים. אני דרך אגב, השכן זה אני, אתה מתכוון. אני לא בקיא במגרשים פה, אני בקיא במגרשים שם. באמת צריכים. אז אנחנו רואים, אני כל פעם מסתכל על השעון שאני לא חורג מהזמן. אנחנו רואים שלא יהיה אדם שתמיד יהיה לו שכן טוב, שנמצא תמיד לידו ולא יהיה בבדידות, יהיה בשכנות עם יהודים טובים, שבא עליו ניסיון, יהיה לו עמי להתחזק. כולנו יודעים שקורה מקרה, כמה התמיכה הזאת, כמה התורה מכוונת את הדברים כך, כמה התמיכה הזאת, ברוך יהיה, כמה התמיכה הזאת באמת עוזרת בהיבט הפסיכולוגי, בהיבט האמוני, בהיבט החברי. יש לאדם על מי להישען, האדם מסתכל, וואלה, קיבלתי מכה ואני לא לבד. יש לי חברים, יש לי עם מי לדבר, שכנים טובים, יש מי שבא לקראתי, יש מי שבא לעזרתי, מי שמושיט לי יד. כמה זה חשוב? רבי שמעון בן נתנאל אומר, הרואה את הנולד. מה זה הרואה את הנולד? זה מילדת בקפלן, שורה מה יוצא. מה זה הרואה את הנולד? אספר לכם סיפור, הרבה זמן לא סיפרתי סיפור. יש מעשה ידוע, גמרא ידועה מספרת שפעם אחת בא גוי אל הלל הזקן. והוא אומר לו, למדני כל התורה כולה, יודעים? על רגל אחת. היה גר אחד שבא להלל הזקן. הלך קודם כל, הגמרא אומרת, הלך לשמאי. הלך אל שמאי, אמר לו, למדני כל התורה כולה על רגל אחת. כתוב שם גרשו באמת הבניין. לקח את הפלס של הבניין,
גירש אותו. בשיטה של שמאי זה לא עובד, אין על דרך, אין על רגל אחת, אין מציאות כזאת. בקו הישר של פלס זה לא עובד. מי הלך? הלך אל הלל הזקן, אמר להלל, למדני כל התורה כולה על רגל אחת. אמר לו הלל הזקן, מה דשניא עליך? לא תעביד לחברך. נכון, מה ששנוי עליך, לא תעשה לחברך. יש עומק בדבר. בפרשת וישלח, יעקב שולח מלאכים אל עשיו אחיו, נכון? נכון, מורי דודי, נכון, אני לא טועה. אז הוא שולח מלאכים אל עשיו אחיו, ושם אומר, בסוף של הדברים הוא אומר למצוא חן בעיני אדוני. למצוא חן בעיני אדוני. מה למצוא חן בעיני אדוני? עם לבן גרתי, רש"י אומר, תרי"ג מצוות שמרתי. מה אתה מודיע לו שאמרת תרי"ג מצוות? את מי זה מעניין? את עשיו הזה? הצרה הצרורה הזאת? שהקדוש ברוך הוא אומר עליו ואת עשיו שנאתי? מה זה מעניין אותו שאתה שאמרת תרי"ג מצוות? אז ידוע העניין שיעקב אבינו בשנים שלו היה ליד אביו לא קיים מצוות כיבוד הורים. מי קיים מצוות כיבוד הורים? עשיו. אנחנו אומרים שכמה שאנחנו מכבדים את ההורים, אנחנו לא מכבדים מה שכיבד עשיו, אף על פי שהיה רשע. גמרא שאומרת שהוא, שתיזו את ראשו, נכנס לגן עדן, התיישב, נתעטף בטלית, ישב בגן עדן. בא מלאכים להוציא אותו, מה פתאום, אני לא יוצא, אני קיימתי מצוות כיבוד אב, אף אחד בעולם לא קיים כמוני. נכון? לא יכולים להוציא אותו. באים עוד מלאך, אומר לו, מה פתאום, לך מפה, אני הבן של נכד של אברהם, בן של יעקב, בן של יצחק, מה אתה רוצה? אני קיימתי קיום מצוות כיבוד הורים. גמרא אומרת, הקדוש ברוך הוא בא, מדרש, סליחה, אומר הקדוש ברוך הוא בא, תופס אותו בציציות ראשו וזורקו החוצה. אומר לו, רק אני יודע את הכוונות האמיתיות שלך בכיבוד הורים שאתה עשית. מתי יקרבו ימי אבל אבי ואני אהרוג את אח שלי. אני יודע, אבא, איך מעשרים את המלח. יש מדרש שאומר שהוא ניסה להאכיל אותו כלב. צודה לי ציד, לא מצא כלום. אומר, נדמה לי, תנא דבר רבי אליעזר, אומר, המדרש רבי אליעזר הגדול, אז הוא אומר ככה, אם אני זוכר נכון, שנביא לו כלב. התרגום גם כותב את זה באיזשהו מקום. אז עכשיו מה קורה פה? יש מלחמה בין יעקב לבין עשיו. מה הוא אומר לו? אני מזכיר לו, תרי"ג מצוות שמרתי. ועוד דבר אומר לו, אני אוהב אותך אחי. מה אתה אוהב אותו? אז יש מחלוקת. מה קורה עם האדם? הרי יש תרי"ג מצוות. האדם לא יכול לקיים תרי"ג מצוות. כהן יכול לקיים מצוות של כהן, לא יכול לקיים מצוות של לוי, לא יכול לקיים מצוות של ישראל, וכן הפוך, ישראל לא יכול לקיים מצוות של כהן. יש מצוות שרק שבית המקדש קיים, יש מצוות שרק שכל עם ישראל בארץ ישראל ניתן לקיים. אז איך אתה בעצם מקיים? הרי אם האדם לא יקיים את כל המצוות, אז לא יהיה לו מה שנקרא חלוקת רבנן שלם, שלא יהיה לו לבוש שלם, כי הוא לא קיים את כל המצוות. מה שווה סמלה ב2,000 שקל לחתונה? מה שווה מצווה סמלה ב2,000 שקל לחתונה, שיש בה חור של סיגריה? לא שווה כלום. חסר, נכון? אז יש שאלה, איך הוא יקיים את כל המצוות? תלמדו כלל גדול, איך ילמד את כל המצוות? יש מי שמסביר, הרמב"ם אומר על ידי לימוד התורה, שלומדים את המצווה, אם לומדים את הדברים זה כאילו מקיימים. לומדים את הקרבת הקורבנות, לומדים את מעשה בית המקדש, כאילו מקיימים. עוד דבר, יש שיטה שיחזור בגלגול. פעם יתגלגל בתור כהן, פעם יהיה לוי, פעם יהיה ישראל, וכן הלאה, על ידי הגלגולים כל פעם ישלים. יש עוד עניין יותר פשוט, יותר קל, על ידי דיבוק ואהבת חברים. על ידי כל ישראל חברים, אהבה ואחווה. הוא כהן, אני ישראל. יש פה גם לוי. אם אנחנו ביחד זה כלי, נכון? כהן, לוי, ישראל, ראשי תיבות כלי, נכון? אם אנחנו ביחד, באהבה ואחווה, הכל מתחבר ביחד. כל ישראל חברים, כולם ביחד, הכל מתחבר. אתה עשית ואני עשיתי והוא עשה, אנחנו ביחד כאילו אתה קברת את המת. כי אנחנו יחד, עם ישראל ביחד. יש עוד שיטה אחת שאמרנו, או שהתגלגל. אותו גוי שבא להלל ושמאי, נצנצה בו רוח הקודש, רצה באמת להיות גר צדק. מה הוא אומר לשמאי? למדני כל התורה כולה על רגל אחת. גירש אותו. בא להלל, אומר לו, למדני כל התורה כולה על רגל אחת. מה הוא רוצה להגיד? מה זה על רגל אחת? הוא אומר לו, למדני כל התורה כולה על רגל אחת, שאני עומד פה עכשיו על רגל אחת בגלגול הזה. לא רוצה לחזור ולתקן ולהתגלגל. הבנתם? איזה עומק. הבנתם? הוא רומז לו פה רמז, אומר לו, תלמד אותי פה בפעם אחת. אני רוצה פעם אחת. מה הוא עונה לו? מה דשניא עליך לא תעביד לחברך. מה ששנוי עליך, אל תעשה לחבריך. תהיה איתם באהבה ואחווה. מה אומר יעקב לעשיו? למצוא חן בעיני אדוני. תדע לך אחי, עם כל מה שקרה בינינו, אני אוהב אותך.
אז הוא שווה ממנו את המצווה הזאת של כיבוד הורים. אני אוהב אותך, אני איתך באהבה, זה שאתה כועס זה בעיה שלך. על ידי זה שווה ממנו את המצווה הזאת של כיבוד הורים. אז שהרואה את הנולד בדסני הלך לא תעביד לחברך, על זה אומרים האדמו"רים. אומר על זה המגיד מקוזניץ' בשם הרב הקדוש, המגיד הגדול ממזריץ', רבי דוב בר ממזריץ', היה תלמיד של הבעל שם טוב הקדוש, דור שני לחסידות. מה הוא אומר? מה דסני הלך לא תעביד לחברך, לא תעביד לחברך, לא מה ששנוי על השם יתברך אל תעשה, שזה ימנע ממך לחברך, לחבר אותך אל השם יתברך, זה ימנע ממך להתחבר אל השם. אז זה מה ששנוי עליך, מה ששנוי על השם אל תעשה, זה ימנע ממך להתחבר אליו. אז זה לא רק חברי, חיבור, מלשון של חיבור, זה ימנע ממך. הרואה את הנולד, מה זה? אתה כבר רואה מה יצא מהמעשה שאני עושה. כל מעשה שאתה הולך לעשות תשקול בפלס מאזניים במוח, תגיד, זה ימצא חן בעיני השם או לא? אני משתדל, זה ימצא חן, אני עושה נחת רוח לשם או לא? זה דרך אחרת בעבודת השם, זה לא אני מצווה עשיתי. תהיה אמיתי, אתה עושה מהלב, הרצון שלך, באמת, אתה חושב לעשות נחת רוח לשם, חשבת על הקודש ברוך הוא, הרואה את הנולד, תראה מה יצא מהמעשה שאתה תעשה. זאת דרך של הסתכלות בעבודת השם. וזה פירוש איזוהי דרך טובה שידבק באדם הרואה את הנולד, שבכל מעשה יחשוב על הנולד מזה. אם הוא מתקרב לשם יתברך, או חס ושלום מתרחק ממנו. ואם ככה תעשה, וכל דבר תשקול במעשים במשקל הזה, אז ידבק באדם, ידבק בך הדרך הזאת, ותביא אותך להיות דבוק בהשם. אנחנו כבר מסיימים. רבי אלעזר בן ערך אומר, לב טוב. מה זה לב טוב? לב טוב, טוב על האש, אני גם קצב הייתי פעם. לב טוב, טוב במרק, חבל על הזמן. מה זה לב טוב? לב טוב. לב טוב זה כללות של כל המידות. לא לב טוב, לב טוב. היה פעם מעשה באיזה מושב אחד. הרב כל פעם היה מדבר עם התושבים, נו, קרבו קצת, בית כנסת, קצת זה. עזוב, הרב, יש לי לב טוב. העיקר, הלב. איך כתוב? רחמונו לי בבית. קדוש ברוך הוא רוצה את הלב. אמר הרב, תשמע, אני לא יוצא מהם. לב טוב, לב טוב, לב טוב, לב טוב, ג'ננוני. מה יהיה? אמר, טוב, מה עשה? עשה מעשה. אמר לקרוב שלו, לך תגיד לכל המושב עכשיו, שאורח, צדיק, קדוש, מיוחד, תמים, נפטר עכשיו בבית הרב, כולם חייבים לבוא להלוויה. עומד הרב בבית העלמין, ברחבת ההספדים, רואים טלית לבנה, אלונקה, כתמים של דם, עומד, קם להספיד אותו. תדעו לכם רבותיי, צדיק, קדוש, מעולם לא אכל גזל, אכל רק משלו, רק מה שנתנו לו, אף פעם לא דיבר לשון הרע, לא הלך 4 אמות בלי כיסוי. ממשיך ככה לדבר, כולם בוכים, מה זה לא ידענו, כזה צדיק גדול, כזה זה. אמר להם, טוב, רק לפני שנקבור אותו נעשה זיהוי, מרימים את הטלית, רואים כבש בלדי שחוט על המיטה. אמרו, ככה הרב עובד עלינו, אמר, אתם אמרתם רק הלב, לב טוב, אחלה לב יש לכבש הזה. לא דיבר לשון הרע, לא אכל לא משלו, תמיד מכוסה בצמר, מה אתם רוצים? הבינו כולם את המוסר. שעוד בחינה של לב טוב, לב הוא המשאבה שמזרימה את הדם אל כל האיברים. אם לא יגיע דם אל הקצה של השערה פה, היא תנשור. אם לא יגיע לציפורן הקטנה ברגל, יהיה נמק, לא עלינו, לא יבוא ולא יהיה. אם לא מגיע דם לאחד החלקים בגוף, אספקה סדירה של דם טרי וחדש, ישנם בעיות. יש הרבה מומחים בדיקור, מומחים בהוצאת ממון, יש כל מיני מומחים, אמר לי פעם מישהו, שמע, יש לך דם תקוע פה, והוא אמר, לא, אתה תקוע, תעזוב לי את הדם בשקט. ואת הדם תקוע, הדם זז. אז הדם, הלב של האדם, מעביר את הדם כל הזמן לכל מקום. הוא אומר להם, רואה אני את דבריו מדבריכם, לב טוב, זה כללות המידות, כלליות של הכל. אם כל מה שאמרנו נכנס באותו אדם בעל לב טוב, לא דעת בזמן. אם הכל נכנס בלב, הלב מזרים, וכל האיברים סופגים ומקבלים את הכל בבחינה של לב טוב. רבי אלעזר בן ערך אומר, לב טוב, טהרת המידות. שאומרם ז"ל, ידבק במידותיו. אנחנו צריכים להידבק במידות הקדוש ברוך הוא. מהו רחום? אף אתה יהיה רחום. מהו חנון? אף אתה יהיה חנון.
מה הוא קובר מתים אף אתה קבור מתים? כתוב ככה, מה שהשם עושה אתה צריך לעשות. תורה תחילתה גמילות חסדים וסופה גמילות חסדים. תחילתה גמילות חסדים, ויעש להם כותנות עור, נכון? ויעש להם כותנות, תפר להם בגדים לאדם וחווה. סופה גמילות חסדים, ויקבור אותו בגיא מול בית פעור. אז התורה מוקפת בגמילות חסד מההתחלה עד הסוף. תדבק במידות של השם יתברך. כל עוד האדם שקוע בחומר ומבקש תמיד להשביע את מאוויי החומר, הוא לא ראוי להיות דבוק בשם. פעם שאלתי את הרב, מה התכלית של הצום? שאלתי אחד הרבנים שלי, מה העניין לצום? אני כל כך שונא לצום. אני אוהב לאכול, עזוב אותי, למה צריך לצום? באמת, באתי שאלת תם. מה עכשיו? אני רק משתגע עם זה שאני לא אוכל, כל יום אני חושב שאני לא אוכל. מה יהיה? מה זה? אז הרב הסביר לי פעם אחת, תשמע. ישנה כמו נדנדה של ילדים בגן, שהנדנדה הזאת שעולה יורדת פני צדדים. בצד אחד של הנדנדה יש את הגשמיות שלנו. גשמיות, הגוף, אוכל, המזון וכן הלאה. בצד השני של הנדנדה ישנה את הרוחניות, הם לא הולכים ביחד. כאשר אדם ממעט בגשמיות, הוא צם, הוא מתענה, הוא מוריד את הגשמיות למטה, מה עולה למעלה? הרוחניות שלו. וכאשר אתה ממעט ברוחניות שלך, הגשמיות עולה. אז אתה צריך להפוך לשעבד את הגשמיות, לשעבד את הגוף שלך, כל אחד במדרגה שלו, לא להיבהל. כל אחד במדרגה שלו, מעשים קטנים, דבר שמתאים לך, לא מה שמתאים להוא, תהיה אתה, כל אחד והשם שלו, תהיה אריק, לא צריך יותר מזה, זה גם הרבה. פעם ביקשתי עם תלמיד חכם אחד ברכה, נותן לי ברכה, בחייך. אמר לי, אני מברך אותך שתהיה מה שאתה יכול להיות. אמרתי לו, זה ברכה. אמר לי, זה ברכה מאוד, תחשוב. שתהיה מה שאתה יכול להיות. אם הייתי מקבל ברכה כזאת בעסקים, הייתי מאושר. אני יודע, יכול להזיז, הייתי מאושר. אז שתהיה מה שאתה יכול להיות. בעזרת השם שבאמת נהיה מה שאנחנו יכולים להיות. אם לא נהיה, לפחות שיהיה לנו את הרצון להיות שם. הצער של האדם בונה. שאתה מצטער שלא הספקת להגיע על פה היום, זה יבנה אותך בעזרת השם לחודש הבא. אם לא לחודש הבא, עוד חודשיים, אבל זה יזיז אצלך משהו. אבל אם אתה נשאר אותו דבר, על מם נוהוד נעלני, מה יהיה? שום דבר לא יקרה. אותו דבר האדם נשאר, לא זז מילימטר. אז לכן הבחינה הזאת של לפחות הרצון. תעורר את הרצון. איך מעוררים רצון? שמיעה, פקיחת אוזניים, שיעור, דבר תורה, עניין. יש לך שאלה, תשאל. אין לך תשובה מספקת, לך למישהו אחר. תגרה את עצמך, כמו שאנחנו מתעניינים באלפי דברים אחרים. תתעניין במה שקשור אליך. שמי שלקוי באנוכיות וישות אינו מסוגל להידבק בשם. ולכן הוא אומר שהדרך הטובה זה לב טוב שכולל את כל המידות הטובות, שיזכך את חומרו, שיהיה ראוי להיות דבוק בשם יתברך. ועל זה אמר רבן יוחנן בן זכאי, רואה אני את דברי אלעזר בן ערך מדבריכם, שבכלל דבריו דבריכם, שזה הדבר המועיל ביותר להביא לדבקות בשם. כי מישהו בעל מידות רעות, הוא לא מסוגל להיות דבוק כלל בשם יתברך. והמידה הזאת של לב טוב היא מידה עיקרית מכולם. על ידי הלב טוב אתה יכול להכשיר את כל שאר האיברים, את כל שאר הרצונות על ידי הלב. כמו שכתוב, לאהבה את השם אלוהיכם, ללכת בכל דרכיו ולדבקה בו. כשם שלאהבה את השם אלוהיכם מסייע ליהודי לדבוק בשם, ככה ללכת בכל דרכיו, כל ענייני המידות. שמור על הסדר, אל תזיק לשכן, חייך אליו, גדול המלבין שיניו לחברו יותר ממשקו חלב, שנאמר חכלילי עיניו מיין ולבן שיניים מחלב. החיוך, מה שלומך, הארת פנים, זה יותר טוב מפסיכולוג לפעמים. אדם הולך עצוב והוא מחייך, זה מחייך, אבל הוא נדבק בחיוך, גם כן עשית איתו חסד בלי כסף, לא התאמצת, דבר גדול. אז תשנה את המידות שלך, אתה יכול רק לחייך, אתה יודע לספר בדיחות, אתה יודע לשמח, אתה שמח, אתה יודע לדבר, תדבר, מה שאתה יכול תעשה, אל תישאר שתקן בדלת אמותיך. המידות שלך, כמה הן יכולות לפעול, כל אחד קיבל כוחות. כל אחד קיבל כוחות מהשם יתברך, אין אחד שלא קיבל, כל אחד כוח אחר. על ידי חיפוש וחקירה אתה תמצא את הכוח, אבל ביד כל אדם לזוז ולהשתנות ולעשות דברים. אז זה היסוד העיקרי, זה מידות, שבו תלויה קריבה לשם, שבמידה שהיהודי עובד לזכך ולתאר מידותיו, ככה הוא נעשה קרוב לשם, וכן ההפך, חס ושלום. וככה מסבירים, אני מסיים, את דברי רבי בתחילת הפרק, שפה הוא אומר, בתחילת הפרק הוא אומר איזוהי דרך ישרה שיעבור לו האדם. ושם מדובר במידה בינונית, כמו שכתבו המפרשים שם, ופה נאמר איזוהי דרך טובה שידבק בה האדם. כלומר להשיג את תכלית הטוב. תכלית הטוב זה כל מה שדיברנו, זה דבקות בשם יתברך. זה תכלית הטוב, ואלו ואלו דברי אלוהים חיים. והדברים של החמישה תלמידים האלה שלמדנו עכשיו, עם חמישה דברים, דרכים, איך להגיע לדבקות בשם. אמרנו אחד, עין טובה. שני אמרנו חבר טוב. שלישי אמרנו שכן טוב. רביעי אמרנו הרואה את הנולד. חמישי אמרנו לב טוב.
הלב טוב, בכלל דבריו דבריכם, שהלב הטוב של האדם ממלא אותו ברוחניות טובה, מקיף את כלליות המידות. אפילו שאנחנו רואים שמדובר פה במדרגות של אנשים גדולים מאוד, עליונות, שהם גבוה מעל גבוה, תדעו לכם, הבא להיטהר, מסייעים בידו. האדם רוצה לעשות קצת, בדרך שהאדם רוצה ללך, בא מוליכין אותו. לאן אתה רוצה לנסוע? 4, 3, 1, אתה תעלה. אתה רוצה לאיילון, איילון, אבל תחליט איפה אתה נוסע. לפעמים מתבלבלים בדרך, אפשר לעשות יותר, לא קרה כלום, מסתובבים. הלך עוד ליטר דלק, לא קרה, לא ביג דיל, של 8 שקל שווה להסתובב. אז הדברים, ברוך השם, יהי רצון, שדברים יעשו פירות, נתחזק כולנו באהבת השם, בענייני המידות, נגיע לדבקות בהשם, כל אחד כפי מדרגתו. ברוך השם לעולם, אמן ואמן, ברוכים תהיו לשם.